בועז, יישר כוח גדול למה שאתה עושה לעם ישראל, השידור אצלך. תודה, תודה, ינון, איזו מחמאה לקבל כאן בתל אביב, תודה רבה לך, תודה לכם שם בפטריוטיות, זו פטריוטיות, להגיד שאנחנו עושים עבודה למען עם ישראל, כולנו בערוץ 20 קיימים למען עם ישראל. האולפן הפתוח, אנחנו כאן, רחבת הבימה בתל אביב, כאן אין חריגות בנייה נראה לי, לא בטוח, אנחנו נגיע גם לזה, על זה, על דובאי, אבו דאבי, כל מה שקורה, ובעיקר השאלות שלכם מהבית, מיד מיד באולפן הפתוח, פתיח קצר. אנחנו יוצאים לדרך. חזרנו כאן האולפן הפתוח, אנחנו כאן פותחים את התוכנית שלנו, תוכנית אחרונה לשבוע הנוכחי, כאן ממרכז הבימה בירושלים, עם בשורה גדולה צריך לומר לעם ישראל. אלי ציפורי איתנו, ערב טוב. ערב טוב. וגם אורטין אילן ציון, ערב טוב גם לך. ערב טוב, בועז. וגם אתם שם בקונטרול, בפייסבוק טוענים שלא שומעים, וגם להפעיל את התוכנית בפייסבוק, לא רק זה, נתעורר שם והכל יהיה בסדר. מיד אנחנו נטפל גם בזה. אבל לפני הכל, בואו נדבר על הסיפור הגדול הזה של היום. ואני רואה את ההתקפות מימין, אני גם ידוע כאחד שתוקף הרבה פעמים מימין, אבל בואו נשים את הדברים על השולחן. דבר ראשון, היום צריך חברים לברך שהחיינו. ולא פעם אחת, פעמיים. ואני אסביר. בפעם הראשונה צריך לברך שהחיינו, קודם כל על כך, ותראו לאיפה אני הולך, שתוכנית המאה מתה היום באופן סופי. היום זה היה וידוא הריגה שלה. מה שקרוי הפלסטינים, הרחוב הערבי, לא הרחוב הערבי למנהיגיו, לא אוהבים את ההסכם הזה. פוגע בהם הכל, תוכנית המאה מתה, תוכנית האיומה והנוראית הזאת מתה, ועל זה צריך לברך דבר ראשון. אבל דבר שני, על הסכם שלום עם מדינה ערבית, זה לא דבר של מה בכך. אני אזכיר לכם שבהסכמים עם מצרים, שמסרו שטחים, כולם עמדו ומחאו כפיים, ועם ירדן אותו דבר, כולם עמדו ומחאו כפיים. וכאן, הסכם עם מדינה יותר יציבה משתי המדינות האלה גם יחד. יותר חזקה, תמורת כלום. שלום תמורת שלום. כסף תמורת כסף. ידע תמורת ידע. ניסיון תמורת ניסיון. אני מניח שהם ייהנו יותר מישראל מאשר אנחנו מהם, אבל מדינה רצינית שיש לה סיי בעולם. מדינה רצינית שיש לה סיי בעולם. וצריך לקחת את זה בחשבון. וריבונות חברים, אתם יודעים, אני... לא עניין של תומך נלעב בריבונות, אני חושב שהריבונות פה קיימת מאז ומתמיד, זה שלנו, אבל ריבונות בישראל לא מכילים בגלל טראמפ, או בגלל מי שיבוא אחריו, או בגלל זה או אחר. לנו יש הסכם עם הקדוש ברוך הוא, זה שלנו, של עם ישראל. וריבונות, תגיע, תרצו או לא תרצו, בסופו של דבר. אז אני מברך מאוד על ההסכם הזה, אלי. כן. אולי, אתה יודע, מה שיש לדבר על ההסכם הזה זה הפן הכלכלי. מאוד, מאוד. אני חושב, אני רואה, בועז, את החמיצות, במיוחד של בנט ואנשיו, אני חושב שהם פספסים לחלוטין את הנקודה הכלכלית. זה לא הסכם של שלום של מה בכך, איחוד האמירויות, אומרים מי זה, מה זה. איחוד האמירויות זו הכלכלה הערבית השנייה בגודלה אחרי סעודיה. היא כלכלה עשירה מאוד, מערבית מאוד, ורעבה מאוד גם להשקעות הדדיות. ואני, אתה יודע, אני יודע על אנשי עסקים ישראלים שכבר פעילים באבו דאבי למשל, ועל פני שנים, על אש קטנה, יש כבר יחסים על אש קטנה, ולכן פוטנציאל המסחרי, פוטנציאל ההשקעות בין שתי המדינות הוא ענק. זה לא כמו הסכם השלום עם מצרים מבחינה כלכלית ולא ירדן. זה ממש לא. הפוטנציאל הכלכלי עם איחוד האמירויות הוא ענק. ואנחנו ראינו גם בהתפתויות של אנשים משם, בתחום ההייטק למשל, שהם משתוקקים לשיתופי פעולה עם ישראלים. ועכשיו, מה שנעשה מתחת לרדאר בשנים האחרונות, שזה חלק דרך אגב מאפשרה של היחסים עם איחוד האמירויות בשנים האחרונות, זה לא הסכם שלום שצץ יש מאין היום, זה כבר עבודה של שנים רבות, זה רק ההתחלה של הפוטנציאל והמימוש הכלכלי. מן הסתם עוד לפני שטראמפ הוא נפל לתפקיד. בוודאי שכן. אותם אנשי עסקים עבדו על אש קטנה מתחת לרדאר, בידיעה שאנחנו הולכים ומתקדמים עם אפשרת היחסים, ובסוף הגענו לזה. וכרגע הכל מוחצן. וכשזה מוחצן, אז יבוא גם הכסף הגדול. אני, תראה, זה גם תיירות גדולה. אני, כמה ישראלים מצפים עכשיו לטוס לאבו דאבי או לדובאי? הרבה מאוד. הרבה מאוד ישראלים. אני מוכן בידוד אחר כך, חודש. רק ניסה קצת.
אילן ציון, תגיד לי, זה יספיע על בגץ ההסכם? אני יודע, אתה תמיד חושב בגץ, מה עושה עם בגץ? יכול להיות שבגץ יבטלו את ההסכם? מי יודע? גם זה הם מסוגלים. זה לפחות דבר אחד, אתה יודע, שאולי הם לא יכולים להתערב בו, לדעתי. כבר לא יודע. קודם כל, האמת היא שברכות באמת, אנחנו, אני חושב שזה הישג גדול, ההסכם הזה אין ספק. כמו שאלי בדיוק אומר מבחינה הכלכלית, מדינה מאוד חשובה, נורמליזציה עם מדינות מהמפרץ לראשונה בעצם, באמת הישג מאוד גדול. מה שכן, הייתי רוצה רק לציין דבר קטן. אני שמעתי את ג'ארד קושנר, אם אני לא טועה, אומר שיש באיזשהו... בלי שאנחנו אומרים כביכול, יש איזושהי הסכמה לרעיון של מדינה פלסטינית או משהו כזה. נתניהו לא אמר את זה, ניסו להכניס את זה לפה שלו. אני מאוד מקווה שאנחנו לא נגיד את זה. אנחנו צריכים נורא נורא להיזהר מהרעיון של מדינה פלסטינית. אני אגיד לך למה זה לא יקרה, כי כמו שאמרתי בפתיח, תוכנית המאה מתה. לא תהיה תוכנית מאה, חברים, לא תהיה תוכנית מאה. ואני חושב שהם יודעים את זה, הם רק לא יגידו את זה בחיים, טראמפ ונתניהו, כשיזמו את התוכנית, יודעים שהתוכנית הזאת לא תגיע לשום מקום, כי הערבים לעולם לא יסכימו להכיר בישראל כמדינה יהודית, ועוד ועוד המון דברים שיש שם בתוכו. אנשים כמו קושנר, שבונים תוכנית כזאת, קושנר יותר ימני מראש הממשלה, חברים. אני לא יודע, אני לא אוכל את זה, לא אוכל את זה, אבל זה חלק מהתנהלות, אני באמת לא מאמין על עצמי שאני אומר את זה, אבל זה חלק מהתנהלות, שמנהל ראש הממשלה בראייה כוללת, אנחנו כבר למדנו רק בשנה האחרונה, פעם אחר פעם שנתניהו רואה קדימה הרבה יותר מאיתנו, מכולנו, אנחנו כבר קברנו, אני באולפן קברתי כבר את הממשלה שלו, הממשלת המעבר, קברתי אותו כבר, ואנחנו רואים כל פעם דברים חדשים, ואנחנו רואים דיבורים של כאלה ממקומות אחרים, אומרים על נתניהו, ותסכימו איתי בעניין הזה, הם אומרים על נתניהו שהוא עם חקירות לא יכול לעשות כלום, ובזמן שהם מקשקשים, האיש מטפל באיראן, שומר על ביטחוננו וביטחון ילדינו, זה דורות קדימה, גם אחרי שהוא יהיה כאן. זהו דורות קדימה, השלכות של מה שעושים היום באיראן. האיש מתעסק בחיזבאללה, בלבנון, אנחנו רואים מה שקורה שם. כן. מסכסך בין כולם שם, כי הוא מביא מדינות ערב להכיר בישראל, בחרן עכשיו על הדרך. נכון. תראו מה הוא עשה כאן בתקופה שלו, אי אפשר לקחת את זה, חברים. אף מנהיג בעולם... אני מסכים לחלוטין. וההסכם הזה גם מסדר את טראמפ. לא יודע כמה מסדר אותו, אבל לפחות עושה אותו כמנהיג שיודע לדבר עם מדינות ערב, בזכות נתניהו. כן, אני גם שומע הערכות שזה לא תהיה המדינה האחרונה. כן, יש עוד כמה. יש עוד כמה, ומניח שגם הם יהיו עשירות כמו בחריין, הזכרנו אותה לפני השידור. אז שוב, מדובר בפוטנציאל כלכלי אדיר, ואני מניח שהוא ימומש גם כן עם הזמן. צריכים כמובן להתחיל עם ההסכם, עם החתימה שלו, אבל אחרי זה הוא ימומש בטוח, יהיה סחר בדי ענף בין שתי המדינות, יהיה תיירות ענפה. כבר תתחיל מיד. שגרירויות. והכלכלה מניעה הרבה דברים, הרבה דברים, וטוב, טוב שנחתם ההסכם הזה, צריך לקחת את ההזדמנות הזאת. אני לא מבין את החמיצות הזאת, אני באמת לא מצליח להבין את החמיצות. ויתרנו על סיפוח, הסיפוח זה לא הקביע, אתה יודע... לא, הסיפוח זה דבר שחייבים לעשות, אבל זה לא קשור אחד לשני, לא צריך לקשור את זה. צריכים לחגוג את ההסכם הזה, הוא הסכם אדיר. באמת, זה הסכם היסטורי, הסכם אדיר כלכלית, צריך לחגוג אותו, ומספיק עם החמיצות על כל עניין, אתה יודע, כל הישג של נתניהו, יש איתו איזשהו ביקור. זה עניין פוליטי, אבל. הם יהיו חמוצים מכל דבר, זה ברור. כן, אבל צריך לומר שבאמת להסכם הזה יש עוד דבר אחד שצריך להסתכל עליו, שבאות מדינות ערב וחזקות. זה לא מצרים, זה לא ירדן. באה מדינה כזאת, חזקה מאוד, כלכלית, היא לא צריכה כביכול על הנייר אף אחד. והיא באה ואומרת, אנחנו מעדיפים את ישראל על פני מה שהם קוראים לזה הפלסטינים. אנחנו מעדיפים את ישראל. מדינה אחר מדינה ערבית חזקה מגיעה, אומרת, אנחנו מעדיפים את ישראל, את העם היהודי, את הראש היהודי, נקרא לזה כך, בוא נשים את זה. אתה יודע, תאר לעצמך, בעוד שנה אנחנו מטיילים בדובאי, ואתה מסתובב לך במלון ואתה רואה פיתוח ישראלי. באייטק, ואתה תראה, לא עושים את זה בשביל הכיף. מדינת ערב, שהמנהיג שלה בא ומתכופף בפני העם היהודי. אגב, כותבת כאן, ראיתי יפת קליף, שכל הטוויטר מלא בברכות לעם ישראל מאיחוד האמירויות. זה מדהים לראות את הדברים האלה. אתה יודע, זה אנשים שעד לפני רגע, זה מוסלמים, חבר'ה, זה עד לפני רגע, איפה אנחנו ואיפה הם, כאילו, בתפיסה ובהבנה היום, זה גאווה ברחוב הערבי הזה, לבוא ולהגיד, אנחנו בקשרי מסחר עם ישראל, אנחנו בקשרי שלום עם ישראל, תהיה לנו שגרירות בישראל. אתה יודע כמה אנשים מדובאי רוצים לטייל בישראל? אנשים מאבו דאבי, אתם מבינים בכלל את ההשלכות, את התפיסה, אתה יודע, אם היית לוקח אותנו 10 שנים אחורה, היינו אומרים, לא רוצים איתם בכלל הסכמים, לא רוצים שלום, אני הייתי כזה.
אבל העולם השתנה. כי היום זה בא מרמת הכוח. הכוח שלנו, כאן בישראל, שחברים, הסייבר, הטכנולוגיה, כל הדברים האלה שהיו כאלה שצחקו על ראש הממשלה בנימין נתניהו, זה לא עקיפה בסיבוב. זה שיירה שלמה לפני מישהו שבכלל רואה מאחורה מה קורה. כן, כן. אני רוצה להגיד לך, בהשקעות בהייטק למשל, בחצי הראשון של השנה הגענו פה לסיס, זה כסף שנתי של 10 מיליארד דולר, שנכנסים מחול, זה כסף זר, שנכנס מחול להשקעות און סיכון בישראל. היום הצטרפה, עוד מעט, הצטרף גם איחוד האמירויות לעניין הזה. כל העולם משקיע בהייטק הישראלי, גם איחוד האמירויות בטוח, גם קרן העושר של המדינה, זה בוודאי, בוודאי. יש פה, אתה יודע, במשבר הקורונה אף אחד לא שם לב, כביכול, משבר עולמי וכדומה נמשך, זרם השקעות זר אדיר לתוך תחום ההייטק, לתחום ההון סיכון. מי שאומר על כלכלה מקרטעת, זה נכון שיש משבר, אבל ההשקעות, ההשקעות הן מניעות את הפיתוח של הכלכלה, של כל כלכלה. השקעות בין היתר בהייטק, בתחבורה וכדומה, וההסכם הזה ימנף את ההשקעות האלה עוד יותר. אתם יודעים משהו שהפריע לי, אני לא אוהב לדבר על תקשורת, אתם יודעים, בכלל כלי תקשורת אחרים, אבל לדבר בכללית, בלי שמות ובלי כלום. אירוע כזה של מסיבת העיתונאים של ראש הממשלה נתניהו, בכל מדינה אחרת, בואו נעשה את זה בהשוואה אחרת, כל מדינה אחרת היה פותח את מסיבת עיתונאים ראש הממשלה, והיה אומר, אני רוצה להציג בפניכם הסכם שלום שהשגנו עכשיו עם מדינה כזאת או אחרת. אני מודיע לכם שבכל העולם, כל העיתונאים קמים, מוחאים כפיים, אומרים תודה רבה, ואז שאלות. בישראל, תוקפים. תוקפים. אתה מופתע מזה? תוקפים, תוקפים. אבל אותם עיתונאים, תוך כמה חודשים, אם זה יתאפשר, ייסו לדובאי דבר ראשון. בוודאי שהם גם יצטרפו למשלחת שלו וגם יבואו עם מרגזי קניות ויעשו סלפי שהם הגיעו לדובאי. צריך לזכור פה. בוודאי שכן. הראשונים שיהיו זה עיתונאים האלה שתוקפים. בוודאי, המשלחת הראשונה. אבל צריך לזכור בו אז שזה לא מקרי. כלי התקשורת, 11, 12, 13, וערוצי הרדיו, כן? העיקריים של המיינסטרים של השמאל, יש להם אג'נדה ברורה לסלק את נתניהו. הם כרגע פועלים במסגרת הפיכה. הם למעשה פועלים רק בכפוף לפרקליטות ולבית המשפט, הם ביחד, ביד אחת איתם. ולכן לא מפתיע איתם שום דבר. תראה, כל ידיעה שתיתן נקודות זכות לנתניהו, לא תופיע. הם יצנזרו אותה, או שהם יתקפו אותה. זה נורא ברור. לכן אנחנו, צריך להבין, העם צריך להבין, אין יותר כלי תקשורת בכלל באינסטרים, אסור בכלל להסתכל עליהם. זו עמדתי. אסור בכלל להסתכל עליהם, צריך להחרים אותם באופן מוחלט, ואת כל התוכניות שלהם גם. אני לא בא מעמדה של אסור או לא אסור, כל אחד שעושה מה שהוא רוצה, מי שרוצה. אני ממליץ, אני ברור. אני אומר למי שכל הזמן מתלונן כאן אצלנו שהם עשו ככה וככה, אני אומר להם, מה אתה סובל? אתה תלך להצגה, תשלם על הצגה שאתה לא נהנה ממנה? לא, אז אל תסתכל. כל אחד שיבחר, מי שלא אוהב אותנו, שלא יסתכל עלינו, ומי ש... ככה זה תמיד. רגע לפני הפסקה רק נזכיר כאן שאנחנו לא שוכחים עבירות בנייה, אנחנו נתעסק בעבירות הבנייה, יש עוד דברים חוץ ממה ששמעתם והכרתם או מה שניסו להסתיר מכם, ולא יעזור מה שיגידו, ליד בן ארי ביצע עבירה, לא אחת, גם בראש העין לא אחת, וגם במושב חירות לא אחת, שם גם אפילו פרסמנו עם הקלטה, ממושב חירות, איך במחלקת ההנדסה, מאשרים שהיא ביצעה עבירה. הקלטה בכל מחלקת ההנדסה. עכשיו, שם אי אפשר לברוח כמו ראש העין, להגיד, כן, לא, לא, יש הקלטה. עבירה, עבירה. ואיך אומרים לנו, תבדקו, תבדקו האם העבירה עוד קיימת. הרחפן רואה הכל. הרחפן רואה הכל. לא מה יש בתוך הדירה, גם שם יש סיפורים, אבל זה עוד נגיע. אנחנו נצא רגע להפסקה קלה, מיד נחזור כאן לכיכר הבימה. בתל אביב, אגב, יום חמישי, הכל מפוצץ כאן, בתי הקפה, אין מקום לנשום. מה זה, כולם מסכנים פה. מיד. אנחנו כאן בחיכר הבימה בתל אביב, ולי ציפור, אילן ציון, שוב ערב טוב. כותב כאן אוזי, אני חייב לקרוא את זה. אוי, בועז, אני נזכר איך השמנת מנחת מאכילת הלוקשים של הריבונות. אז עוזי, א', אתה לא יכול לזכר, כי זה לא נכון. אני מההתחלה, ויעידו כאן חבריי, התנגדתי לריבונות בבנתקונתה הנוכחית. התנגדתי. לקחתי את פרשת השבוע וקראתי פעם אחת מפרשת לך לך, ואמרתי שלא נתניהו ולא טראמפ יכולים לקבוע לנו, וריבונות צריך להכיל על הכל, והיא קיימת כבר מזמן, וצריך להפסיק עם הקשקוש הזה. התנגדתי לחלוטין, ואני מתנגד גם ברגע זה לריבונות שהוצאה במסגרת תוכנית המאה. אז עוזי יקר,
כשאתה אומר, השמנתי מנחת, אשתי אומרת מאוכל, זה יותר מדויק. בואו נשים את הדברים על השולחן. טוב, דיברנו על ליאת בן-ארי. לפני שאני אעבור אליך ויש פה הרבה מה להוסיף, אילן ציון היקר, אתה יודע, אמרתי ליאת בן-ארי ויש פה קהל שמוחא כפיים, אבל זה לא לה. צריך לומר, שלא יתבלבלו. ממש מקרי. תשמע, עבירות אחר עבירות, התנהלות שאתה מדבר עליה עוד לפני שידענו על העבירות האלה, של כאלה שמנהלים את העולם. מישהו אמר לי מאפיה היום עוד פעם, אז אמרתי לו, זה לא מאפיה. כי במאפיה, אני אסביר לכם למה, כי במאפיה, בגץ, בית משפט, יכול לטפל במאפיה. שופטים יכולים לטפל במאפיה. אחרי שתופסים אותם, משטרם יכולים לטפל. בהם אי אפשר לטפל, זה ארגון על. זה אפילו לא מאפיה. אני אומר את זה ככה, סליחה שאני ככה, אנסה לתקן אותך טיפה. כן, כן. צריך להבין, אי אפשר להפריט הפרקליטות מהבגץ. זה שני איברים של אותו דבר. למעשה הפרקליטות זה איבר של בגץ, אוקיי? ולכן גם לא ניתן לגעת בו, כי בגץ נותן לו מטריה מוחלטת, אי אפשר לגעת בהם. לא, גם אין גוף מבקר, זו הכוונה, אין מישהו מעליהם. נכון, אין מישהו מעליהם, ואלה לכאורה שמעליהם זה שופטי בגץ, הם זרוע ביצועית שלהם, הם נותנים להם גיבוי מלא, אלה השליחים שלהם, ברור שהם לא ייגעו בהם. עכשיו, צריך להבין, בגץ, אחרי שהוא השתלט על הפרקליטות, הלא הוא שבר בעצם את הפרדת הרשויות. פרקליטות זה גוף בכלל של הרשות המבצעת. באה הרשות השופטת ובסדרת החלטות מאוד מתוחכמות של אהרון ברק, הצליחה להשתלט על הפרקליטות. בשלב השני, הפרקליטות הצליחה להשתלט על המשטרה. זאת אומרת, בגץ הצליח דרך הפרקליטות לשלוט עכשיו במשטרה, אוקיי? לכן עכשיו הגוף הזה, אלה שיושבים באותה מנדלבליט והמשנים שלו, שזה ליאת בן-ארי, דינה זילבר, מומי למברגר, נורית ליטמן, החבר'ה האלה, הקבוצה הזו, למעשה שולטת במשטרה, הם השליחים של בגץ, העוצמה שלהם היא פשוט אדירה. ואפשר היה לראות בצורה מאוד מאוד ברורה עכשיו, איזה עוצמה יש לליאת בן-ארי. תקשיב, אי אפשר לגעת בה, אנשים מתים ממנה מפחד, אף אחד לא רוצה להתעסק איתה. כמו שנאמר, אם הפרקליטות רוצה לטפל בך, היא תטפל, היא יכולה לעשות לך כל דבר, היא יכולה לטפול לך תיקים. נתניהו לצערו נמצא בדיוק על הכוונת שלהם. למה? כי רוצים דרכו בעצם לקדם את אותה הפיכה, להדגים לנו שבעצם הם השליטים, ואז מטפלים בו, תופרים לו תיקים. אני אגיד לך דבר אחד, ואני חושב שאלי יסכים איתי, שאתה אומר, היא עושה מה שהיא רוצה, וזה וזה וזה, עדיין זומנה לחקירה, יש לחץ, זה כבר לא מה שהיה פעם, היום הם הולכים, יסכים איתי אלה, כבר הם הולכים בחשש. היום הם המתגוננים, לא? כן, אני... זה נכון, אילן, שהיא מטילה, הפרקליטות והבחירים שלה מטילים מורה, כבד מאוד על כל האנשים, גם על התשקורת, כלומר. מורה ואיומים. אבל, נכון, ואיומים. ותקופה, שנים ארוכות, הימין פשוט הרכין ראש מול הפחד הזה, מה יקרה, פן יבולע לו, מול הפרקליטות ובגץ. אבל מחסום, בחודשים האחרונים במיוחד, מחסום הפחד הזה נשבר והתהפכו היוצרות. הפרקליטות היא זו שמתגוננת. היא נרדפת היום. כן, היא לא נרדפת במובן הזה, שהיא נתפסה בכלכלתה. והיא יודעת את זה. נרדפת תקשורתית. כן, בוודאי. והיא יודעת את זה. היא כל הזמן, עכשיו, שים לב, בחודש האחרון במיוחד, היא כל הזמן בהתגוננות. היא לא מנהלת את האירוע. נכון. היא לא מנהלת יותר את האירוע. היא עכשיו פועלת בהתאם לאירוע. היא לא מנהלת את האירוע, היא גם נכנסה ללופ של שקרים, לפחות במקרה של ליאת בן-ארי, ולא רק במקרה של ליאת בן-ארי. זה מאוד אופייני לפרקליטות. תופסים אותה במשהו, זו תקלה בתום לב, או זה נכנסים לשקר ואחרי זה מנסים לטייח את זה בעוד שקר. כרגע ליאת בן-ארי לא ישנה טוב בלילה, אני בטוח. אלי, אני מסכים איתך. זה לא שאנחנו חופשים שלא תישן טוב. לא, אבל אני... אבל בבית שאולי הוא לא חוקי, לא בטוח שאפשר לישון, אבל זה סיפור אחר. אני חייב לומר לכם, לתת קצת פרספקטיבה. אני מאוד מבין מה שאתה אומר, אלי. כן. ואני גם אופטימי, ויש לי את השמחה שהדברים האלה קורים, ואין ספק שיש שינוי מאוד גדול. אבל עדיין אנחנו צריכים לזכור, הפרקליטות זה לא יעד פה. עוד רחוקה הדרך, אילן. כן, הדרך רחוקה, אנחנו צריכים להבין. עכשיו, אני רוצה שנייה שנזכור, מאחר שבגץ שולט בפרקליטות, עכשיו אנחנו, ומגן על בן-ארי, שבן-ארי ניהלת את משפט נתניהו, צריך להבין שליד בן-ארי לא השחקן היחיד במשפט נתניהו. יש גם ראש הרכב. היא גם לא השחקן המרכזי. ויש גם שופטים שם, דרך אגב, יש גם שופטים שמנהלים את המשפט נגד נתניהו. ואני אומר שהם לא במקרה יושבים שם, השופטים האלה. ואני אגב אומר, עוד דבר, אני חושב שגם אלי אומר את זה, ואני אומר גם עוד דבר, ואני אומר דבר שאולי גם אתם עדיין לא אומרים את זה. אני מאוד מאוד חושש, מאוד מודאג, כי יש החלטה אחת של ראש ההרכב, אותה רבקה פרידמן פלדמן,
שאף אחד לא שם לב אליה, אבל אם שמתם לב, היא נתנה איזושהי החלטה טכנית כביכול, שיהיו שלושה דיונים בשבוע במשפט של נתניהו. שלושה דיונים בשבוע לראש ממשלה. עכשיו נבין רגע. שאלה אם בהליך... יצטרך להיות בכל הדיון. רגע, זה בדיוק כדאי. היא עוד לא אמרה לך את זה, אבל זה יגיע, חכה. היא יגיעה וירצו שהוא יגיע לכל הדיונים. עכשיו, לא במקרה הם רוצים שראש הממשלה יגיע לכל הדיונים. הם מכינים לדעתי את המלכודת הבאה. להכין לו נבצרות. עכשיו, אני ביררתי את הנושא הזה קצת יותר לעומק, ותראו, הסיפור הזה של שלושה דיונים בשבוע, למרות שהחוק מדבר שהראיות צריכות לשמוע יום אחרי יום, זה לא דבר מקובל בכלל. מה גם שמדובר בראש ממשלה. אם מדובר בראש ממשלה, ודאי שזה שיקול מאוד משמעותי. לכן, לעשות יותר מדיון בשבוע, זה דבר מאוד מדאיג. אוקיי? בייחוד שמתכוונים לא לשחרר אותו מהדיונים, לדעתי. עכשיו, אנחנו צריכים, צריכים לשים לב לעוד דבר. יכול מאוד להיות, ואני מציע את האפשרות הזו, שה-333 עדים שהחליטו להכניס לתיק האזוי והמצחיק הזה, זה לא במקרה. הביאו כזו כמות של עדים כדי להצדיק אחר כך את ההחלטה של השלושה דיונים בשבוע, כדי שאחר כך אפשר לתקוע לו את הנבצרות הזו. אני מאוד מאוד מודאג מהסיפור הזה, ולדעתי זו המלכודת הבאה שמכינים לנו. אנחנו צריכים להיות על המשמר עם הסיפור הזה, כי לזה לא יעלה על הדעת שהם יעקפו את החוקים, את חוקי היסוד, וינסו להדיח את נתניהו דרך טיעונים טכניים מהסוג הזה. אני מציע מאוד שכולנו נשים לב לדבר הזה. אני רק רוצה, אני מסכים איתך שהרכב הזה נבחר כנראה בפינצטה כדי להרשיע את נתניהו. ויהיה קל מאוד להרשיע אותו בעבירה של הפרת אמונים על ניגוד עניינים כזה או אחר, שדרך אגב הם בשפע אצל השופטים עצמם, אבל כן. ניחה לעניין הזה. הם המציאו כבר את המושג. אני חושב שגם הרכב השופטים מבין בהחלטה שלו השבוע, הוציא איזה סוג של כרטיס צהוב לפרקליטות בנושא אלוביץ', בנושא התרגיל חקירה שלו אלוביץ', כן, עם בקשות מפורטות מהפרקליטות לפרט מה קרה שם עם הפרוטוקולים. זה הולך לפרט את התיק. נכון, זה הולך, זה עשוי לפרט את התיק, ואני אומר לך, אני מכיר קצת את עורכי הדין של אלוביץ', את ז'אק חן ומיכל עוזר, הם לא פריירים, הם באו לעבוד, והם עושים את המוות, צריך לעשות את המוות, תופסים את הפרקליטות בנקודות קטנות, בשקרים קטנים וגדולים, והרכב השופטים לא יכול להיות שלב עם העניין הזה. ועובדה, הוא פעל לטובתם השבוע. זה אקט, נכון שזה אקט מקדמי, אבל אני בטוח, אילן, שיהיו עוד הרבה מבוכות לליאת בן-ארי בזה. הפרקליטות, מרוב הלעיתות שלה לתפור את התיק הזה, השאירה המון המון חורים. היא תפרה בתפירות גסות את התיקים האלה. השאירה המון המון חורים ושקרים. היא דלגה והגלה פינות בתרגילי חקירה, והיא תתפס בהם במהלך המשפט. אגב, כמו שאתה אומר, אילן, כמו שהם אומרים, כן. על נתניהו עסוק בדיונים ולא יכול לנהל, נכון, הנבצרות, כל זה, ליאת בן-ארי עסוקה עכשיו בענייני הפרטיים יותר מדי, כולל דיונים בבית משפט נכון. בעניין שלה, היא עסוקה לא פחות, אז אולי גם היא לא יכולה להיות בתיק של נתניהו. בדיוק, שהחליטו על נבצרות. אני חייב לומר לכם משהו, ואני אומר את זה גם לצופים, אני אומר את זה לך. אנחנו כאילו מדברים על זה כל הזמן, אבל שוכחים את העניין הפשוט. תקשיבו, ליאת בן-ארי היא בדרגה של שופט עליון, אוקיי? היא הבן אדם שצריך להיות צח כשלג, בוא רגע נבין. מה חדש, למה מנדלבליט צח? נכון, אבל... אני מודיע לך שיש עוד כמה לא צחים. לא, זה ברור, אבל היא חייבת להיות צחה כשלג. איך יכול להיות דבר כזה? שאדם שביצע עבירות ושורה ארוכה, יש גם תצהיר כוזב, יש גם תחקיר שלם של מסמכים, זיוף מסמכים, יש את הסיפור עכשיו של, של כל העבירות האלה, די בעבירה אחת. עכשיו, יותר מזה אני אומר לך, היא עצמה ראש המערך של מלחמה בשחיתות. היא עצמה, אגב, יש לי ציטוטים שלה שמדברת על כך שאנשים כסף מעבר אותם, וצריך להילחם באנשים שכסף מעבר אותם, ואסור לוותר על שחיתות. היא עצמה אומרת את זה. והיא עצמה, אנחנו תופסים אותה בדברים האלה, בדברים החמורים ביותר. דרך אגב, דברים הרבה יותר חמורים לטעמי, מאשר מה שמאשימים את נתניהו, שזה מה שבדיחה. והיא עוד משארת בתפקיד. איך זה יכול להיות? כן. מסכים, מסכים לחלוטין עם אילן, אבל אתה יודע, זה אנשים שחושבים, תמיד חשבו שהמדינה רשומה על שמה בטאבו, תרתי משמע. והם יכולים לעשות הכל, הם נמצאים מעל החוק, הם נמצאים מכל כלל אתי, הם... התשקורת שבויה בידה, יש לה שכפץ. גם כל המערך של המערך אכיפה, המערך של הפרקליטות איתה, הרי זה אבסורד. מה קרה שם לפני הדיון עם אורלי לב השבוע? מה קרה? יור עבד, שהיא באמת היד ימינה ושמאלה של ליד ועושה דברה, קראה לפרקליטים שלא מופיעים בדיונים במשפט לבוא ולתמוך בליאת בן-ארי. תראה עד לאן שחרון הכוח של המערכת הזאת הגיע, שהם מגייסים אנשים
מתוך עבודתם הציבורית, כדי לתמוך בענייני האישיים של ליאת בן ארי. אבל כן. אלי, במשפט אחד, שתי דקות יש לנו להפסקה. יש כאלה מטעם, הנגנים מטעם בתזמורת עם הבמה העקומה הזאת, שליאת בן ארי, הפיצול, זה לא... יש שם שורה של עבירות, זה לא רק הפיצול. תראה, יש שם הפיצול שורה... הפיצול אפילו אולי זה לא הגדול ביותר. בוודאי, יש שם שורת עבירות החל מתחילת המכרז על עניין הזה. אנחנו מדברים רק על ראש העין, לא הגענו... רק על המכרז הזה, רק במכרז עצמו של העמותה המשונה הזאת, יש בעיות בלשון המתה של עבירות לכאורה של מרמה, כיוון שהיא הייתה אמורה לגור שם. יש רישום כוזב, יש, אין רישום, אין בעמותה את חברי העמותה עצמם. העמותה הזאת נועלה למעשה, הרוח החיה הייתה, היה מנכ״ל העירייה, יגאל ינאי, חבר בעמותה, שהיה מנכ״ל העירייה תוך כדי השתתפות במכרז הזה, הוא היה רוח החיה, גיסה של ליאת בן ארי היה פקח הנדסי שם. ההצעה דווקא הנמוכה זכתה, כי ההצעה הגבוהה משום מה נפסלה בהפרש של 10 מיליון שקל. אני אומר שהוא הפיקה רווח תיאורטי כלכלי של מיליון שקל במרמה. במרמה. זה פשוט כך, כי היא, לא, היא הייתה חייבת לגור שם כדי לממש את, את מה שכתוב בתנאי העמותה. היא לא יכולה לפקפק בכך, היא לא יכולה להכחיש את זה. ואחרי זה באו שורה של עבירות בנייה, זה לא פיצול ש... אתה יודע, אני ראיתי איזשהו... את התגובה של עיריית ראש העין שאומרת, תגובה שקרית דרך אגב, שזה פיצול סטנדרטי שמאשרים אותו. לא היה פיצול כזה בשכונה של ליאת בן ארי. קוראים למתחם הזה בי. מתחם בי זה בשכונה, בראש העין החדשה. בראש העין החדשה לא היה אף פיצול, כי יש שם בעיה קשה מאוד של צפיפות. לכן, בכלל היה עירייה, דיון בעניין, נכון, היה לא צריך להיות דיון עקרוני לא בזה. דיון עדיין. עקרוני בזה. דיון עקרוני. לא התקיים בכלל דיון עקרוני. לא אושר אף פיצול בניגוד לשקרים של, של ידידי ליאת בן ארי. אנחנו נצא רגע להפסקה נוספת. מיד מיד נשוב. לא נעזוב את הנושא הזה. אני רואה גם את השאלות שלכם. יש עוד דברים מעניינים. וגם הדוברות שלה, נדבר גם על הדוברות של ליאת בן ארי, מיד. פתוח כאן, כיכר הבימה בתל אביב, חזרנו חברים יקרים עם אלי ציפורי וגם עם עורך דין אילן ציון. אני רוצה, ככה דיברנו על ליאת בן ארי, חשפנו בערוץ 20 ובחדשות 04-04 בימים האחרונים את עבירות הבנייה שלה, חד משמעיות, שם אין בכלל שמאלה, ימינה, לא צריך שם העירייה בשביל זה, לא צריך כלום, היה פקח, רשם, עבירות, הכל ידוע ומובן, וגם הם הגישו בתוכנית לבקשה לשינויים, רק לא התקדמו איתה. זה אומר, אנחנו יודעים שביצענו עבירות, אנחנו רוצים לשנות, רק לא עשו כלום, ונעשה קצת סדר על מה מדובר שם, מה עבירות הבנייה. ואני כבר אומר, אני מדבר על חלק, יש עוד כמה דברים שמה שאנחנו בודקים, שגם עליהם העיר הפקח, אבל אנחנו עוד... יש זמן, 16 שנה עם העבירה הזאת, יש עוד זמן. כן. אז בואו נספר, קודם כל, הבית שלה במושב חירות, אזור השרון שם, אזור, לא, יותר נכון, לא השרון, מועצה מקומית לב השרון, כך זה נקרא המקום הזה. כן. עכשיו, תשמעו, יש לה שם את הבית הפרטי שלה. מ-2004 היא נכנסה לגור במקום הזה. יש שם קודם כל פרגולה שעליה יש כיסוי, קירוי, פלסטיק. נוהגים לעשות את זה כל מיני כאלה שעושים עבירות בנייה. אמרת זקק השלג שם אסור, בכל מקום אסור, וחוטפים על זה. לפני 16 שנה, פקח היה במקום סימן שצריך להסיר את זה, כי יש פה קירוי פלסטיק. הרחפן שלנו שבוע שעבר עוד רואה את זה עד עכשיו. 16 שנה. אותה עבירה, מה אכפת להם? הם יודעים שזה עבירה, כי הם הגישו הרי תוכנית אחר כך. עבירה יותר חמורה, אגב, זה הפרגולה שכולם צוחקים עליה, צוחקים עליה. חצי מדינה שילמה על הפרגולות האלה, על הקירוי הזה, כי ברגע שאתה עושה את הקירוי, זה לא פרגולה. זה העניין, זה מבנה. כן. זה מבנה, זה תוספת בנייה. עכשיו, משמאל הפרגולה, הם מסתכלים על הבית, יש חלק, ראינו את הסרטוטים, שצריך להיות עם חלקי. קירוי חלקי, זאת אומרת, זה חייב להיות פתוח כמו פרגולה. הם כיסו אותו בגג רעפים. תוספת בנייה לא חוקית, נקודה. יש שם עוד הערות, עוד כמה דברים, לא נרחיב עכשיו, עוד כמה דברים ששם בתוך הסיפור הזה. שוחחנו עם מחלקת ההנדסה של המועצה האזורית, אומרים לנו שם במוקלט ובצורה ברורה, בוצע עבירת בנייה. מה קורה? הוא היה בפקח ב-2004, ואתם לא עוקבים, אתם לא זה... לא יודעים, לא יודעים מה קרה. אני מצטט לכם פחות או יותר את התגובה. כן, כן. את ההקלטה.
ואז שואלים שוב, אנחנו שואלים אותם שוב, מה קורה עם העניין הזה? הרי יש את... אין היתר, אין כלום. זאת התשובה, אין היתר, אין כלום. זאת אומרת, העבירה קיימת גם עכשיו. זו עבירה שנמשכת כבר 16 שנה. ביודעין, הם אומרים לנו, הגישו תוכנית. הם הגישו תוכנית, הם רצו לשנות, אנחנו לא יודעים אם שינו. למה לא דנו בתוכנית? לא התקדם, לא נגעו, לא כלום. עבירת בנייה, שתי עבירות בנייה לפחות, שמבוצעות עד לרגע זה, ועל זה תוסיפו שזה גם קרקע של המינהל, ששם שם הסיפור הרבה יותר, ואם המינהל רק נדלק טיפה, יכולים לשלם שם גם מיליונים מאוד על כבדים, על בטח. כן, מיליונים על ה-16 שנה האלה. ודאי. כן. אני חושב שזה עוד דוגמה לפחד שהיה מפני ליאת ברי. אני בטוח שהמועצה הזאת היא לא שלחה עוד פקח או לא אכפה את מה שהייתה צריכה לאכוף. לא, כנראה הייתה תלונה, שלחו אחד כי חייבים לשלוח. שלחו, זה ושלחו את זה, והשם ליאת בן ארי ריחף שם, אני... יכול להיות, כן. השם ליאת בן ארי ריחף, כי ככה זה... גם אם לא, זה לא משנה. כי ככה זה עובד. אבל הניסיון של ליאת בן ארי ומקורביה, להפוך את זה למין איזשהו עבירה שכולם עושים, היה איזשהו פגם קל, אני שמעתי היום את דובר משרד המשפטים, היה איזשהו פגם, כמו תו, אתה יודע, כמו דוח על חנייה, משווים את זה. זה ממש לא כך. א', זה עבירות בנייה, עבירה על החוק חמורות ביותר, אצלה במקרה שלה, זה עבירות בנייה חמורות ביותר, וב', דווקא היא, בחירה בפרקליטות, המשנה לאכיפה כלכלית, זו שהייתה חברה בוועדה לחיזוק תואר עמידות בשלטון המקומי, חתומה שם על כל מיני הנחיות והמלצות מחמירות לגבי אכיפה של עבירות בנייה, היא זו שהיא עבריינית בנייה סדרתית. היא לא, אין לה, אני אמרתי את זה, לא, אין לה, לא רק שאין לה תוקף חוקי, אין לה תוקף מוסרי וערכי בכלל להמשיך ולכהן בפרקליטות, בטח להגיש כתבי אישום על מה? על הרבה פחות, דברים הרבה פחות משמעותיים, כמו סיגריות ושמפניות. חברים, זה מוצרים מתקלים. אני באמת, כן. זה מוצרים מתקלים. היא צברה נכסים. הוא גם צריך לשאול את זה, היא צוברת נכסים, צוברת נכסים בהיקף אדיר. איש לא שואל, נכון, יש לה משכורת נעה 50. שואלים, כשהיא יודעת איפה לפנות את זה, ואני, אתה יודע מה, בועז, אני רוצה להגיד לך, אני לא מבין איך, אני לא מבין איך כל כך הרבה אנשים במערכת המשפט, כולל שופטים, עשירים כל כך. וזה בסדר גודל של עשרות מיליונים. גם עם משכורת מאוד יפה של עשרות אלפי שקלים, ופנסיה תקציבית מאוד יפה, אי אפשר להגיע לכיף נכסים, אז אולי ירושות, אבל אתה יודע, המעגל הזה שבני משפחה קרובים תמיד נהנים, למשל הבעלה של אסתר חיות שעורך דין, תמיד זה המעגל הזה, אותו קליקה, אותה חונטה שדואגת גם למעגל כלכלי, זה מעגל גם פיננסי שמעשיר אותם. נכון. אני חייב, לאור הדברים שלכם, אני באמת חייב לצטט, את דברים של ליאת בן ארי שאמרה ברעיון, ותראו מה ליאת בן ארי אומרת בעצמה. היא אומרת ככה, המסר נגד השחיתות עובר בכל רם. אנשים מבינים שאנו נמצאים מיד על הדופק. 2015 okay? גלובס. כן, נכון מאוד. כן. עוד ציטוט ממנה. לצערנו הרב, אלי בשבילך, כסף מעביר את האנשים על דעתם. אני רואה את זה יום יום בעבודה שלי. אוקיי? Okay? אנחנו מטפלים בזה, אני מאוד מקווה שהטיפול הזה אני בסופו של דבר את פירותיו. היא בעצם הגורם הראשי, המרכזי, שאמור לרדוף אחרי המושחתים האלה, אחרי בעצם מה שהיא עושה. עכשיו, אני חייב לראות את זה מאוד זווית. אתה יודע, תשים לב שכל הזמן המפגינים נגד נתניהו, ובכלל, כל הצד השני של המפה, הלו מה הסיסמה המרכזית שלו? הנאשם המושחת, אוקיי? הנאשם. הביטוי הזה הנאשם. מה זה אבל הנאשם? הנאשם זה מישהו שהגיש נגדו כתב אישום, אוקיי? עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא שהאנשים האלה, כמו ליאת בן ארי, הם ביצעו עבירות שמחייבות כתב אישום, עבירות חמורות ביותר, אבל הם אף פעם לא נאשמים. זה בדיוק הנקודה, זה בדיוק הסיפור פה. זאת אומרת, מי... תרתם משמע, לא לידי ציבור ולא לידי... נכון, זה הרבה יותר חמור. הם גם עושים את העבירות שצריכים לקבל עבורם כתב אישום, אבל הם לא מקבלים אותם. והנה לנו הבעיה המרכזית. כל הזמן הניסיון הזה של השמאל, להעביר את סמכות ההחלטה, לקבוע לנו את המנהיגים, לרשות השופטת המושחתת, לרשות המשפטית המושחתת, כי אנחנו רואים את זה פה, ואז יגידו לך, טוב, הם, מי שיש נגד כתב אישום לא יכול לרוץ. הנה, בבקשה, הנה דוגמה. רק מדברים רחוק. האנשים האלה שהם אמורים להכין את כתבי האישום, כן? הם עצמם המושחתים הכי גדולים, אוקיי? הם עצמם לא מקבלים כתבי אישום, והם יקבעו, ידביקו למי שהם רוצים, שלא מתאים לדעת כתבי אישום. אני רק רוצה להוסיף כאן, בקשר לכסף, אם מדברת על כסף, תסתכלי במראה, גברת בן ארי, הרי מה קרה בראש העין? בראש העין הייתה תלונה של תושב מסוים, בא פקח,
כן, ואמר, יש פה עבירות בנייה מבחוץ, הוא לא נכנס פנימה, ואז היא ביקשה את היתר. אתה יודע, בועז, לדעתי, ואילן, היא לא רצתה לבקש היתר בכלל. למה? כי היתר עולה מאות אלפי שקלים. השבחה, וכופר חנייה בהיקף של 300 אלף שקלים. היטלים? נכון. במושב חירות, בכלל לא בית חירות. היתר עולה המון כסף לעירייה. למה לא עשיתי את זה לפני? הזכרת את הדירה הזאת לשני דיירים. כי היא לא ידעה. היא לא ידעה, לא ידעה שצריך היתר פתאום. היא לא ידעה. נו, אין דבר כזה. לא, הבן אדם הראשון שיודע זה היא, היא יודעת, היא ביקשה את הכתבי אישום. היא ביקשה היתר אחרי שזרמו לה קרוב לדעתי 50-60 אלף שקל מדמי שכירות. מה התמימות הזאת? את ביקשת, אני בטוח שהיא ובעלה ביקשו להתחמק מתשלום דמי השבחה. זה ברור. וכן, וכופר חניה, ונתפסו. זה ברור. נתפסו, פשוט נתפסו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, כשאני פניתי לליאת בן ארי, לבקש תגובה, לקחתי ממך את מספר הטלפון, נכון. ביקשתי ממנה תגובה, היא ענתה לי בוואטסאפ, תפנה למשרד המשפטים, מחלקת הדוברות שלה. כן. אתה יודע, למה לא לבקשיש? כן. אתה פעם בבן, אתה צריך משהו, תפנה, תגיד מה, משרד ראש הממשלה, מה אכפת לך? נראה אם ייתנו לך את זה. ואתם יודעים, ואני פניתי היום גם לבקשה לתגובה למשרד המשפטים, אמרתי להם, אני מזכיר לכם שקיימת חוות דעת של היום ממש דאז, מני מזוז, שקבע שאולמרט אז לא יכול לקבל בעניינים הפרטיים שלו. נכון. דוברות של מערך משרד ראש הממשלה. אותו דבר קבעו לגבי נתניהו. היו ממש דאז יהודה ויינשטיין, הוציא לו הנחיה לראש הממשלה על סמך חוות הדעת של מני מזוז, אותם אנשים שהיום קשורים כן. לכל הדברים האלו. על אותה חוות דעת הוא הוציא הנחיה ואמר לו, אתה לא יכול, את הפרשה של העוזרת עם שר נתניהו וכל הסיפור הזה, ונתניהו אכן שכר אדם פרטי לטובת הסיפור הזה. פניתי היום למשרד המשפטים וביקשתי לדעת, הרי זה אותו סיפור בדיוק. בדיוק אותו סיפור. בדיוק אותו סיפור, אפילו פחות. זאת אומרת, אפילו סיפור יותר גדול, כי היא לא ראש ממשלה. צריך לזכור, זאת אומרת, אותה אין עניין להחליף, זה לא פוליטיקה, לפעמים יש תלונות שהן פוליטיות, פה לא, ממש לא. ואני מקבל תשובה היום ממשרד המשפטים, שאני חייב להגיד לכם שבדיחה כזאת לא שמעתי המון המון זמן, רק שהיא לא מצחיקה. והם ענו לי ככה. פניות עיתונאים לבעלי תפקידים במשרד נעשות כדבר שגרה באמצעות הדוברות. כן? קודם כל, אני לא פניתי בכלל למשרד המשפטים, זה יפנתה אותי למשרד המשפטים, נכון. אני פניתי אליה, לא למשרד המשפטים. זה כבר התגובה הזאת מתחילה בצורה כמו שהתרי בנייה של הנירים. במישור העקרוני תכנו מצבים שבהם בעל תפקיד כלשהו מקבל באמצעות הדוברות גם פנייה נוגעת לעניינו האישי. במצב מעין זה, הדוברות מעבירה את הפנייה להתייחסותו ותגובתו. טוב. בכל מקרה, כאשר העניין נעשה על בסיס נקודתי, ספורדי, והתגובה היא מטעמו של אותו בעל תפקיד, הוא מוברת לפונה כתגובתו ובשמו, הרי שאין בכך שום פגם. ובכל מקרה, כך מתחייב לפעול בחיי המעשה. למען הסר ספק, דוברות המשרד הבהירה חזור ועבר, כי איננו מביעים עמדה כלשהי לגבי הטענות עצמן בנוגע לחריגות הבנייה, היות שהנושא מטופל במשרד, לא, היות הנושא לא מטופל במשרד, אלא מדובר בעניין מקומי המטופל במסגרת המועצה המקומית. תארגו אותי, אני הבנתי מה הם רוצים. בלבולי מילים, חיבורי משפטים, העיקר שתעזוב אותנו. הם אומרים לך, אדוני, הם בעצם אומרים לך, תקשיב, במקרה הנקודתי שפנית, אז באמת זה לא חל מה שאתה אומר. זה לא אותו דבר, מה שנקרא. זה הסיסמה שלהם. זה כל הסיפור, זה ברור. כן, תראה, קודם כל זו תגובה שקרית, כי בתגובה הראשונה, הם נבלו, זה שוב פעם התגוננות. בתגובה הראשונה, היא אמרה, פיצלתי כחוק על פי סעיף 117, פיצלתי בחוק על פי סעיף 117. חזרים הביתה, שולמנים רעבים. טוב, גם אני שולמן לפי הגדרה, אני לא רעב, כן. פיצלתי כחוק לפי 117, לא ראיתי, לא שמעתי, לא ידעתי, זה עסקים של בעלי. זו דוברות משרד המשפטים, זה עניין אישי. עכשיו, אם ליאת בן ארי אומרת לנו, גם לך וגם אני פניתי אליה באמצעות הוואטסאפ האישי, לכו למשרד המשפטים, אז היא אומרת למשרד המשפטים, טפלו לדוברות, היא אומרת למעשה לדוברות המשפטים, טפלו בפניות האישיות באמצעותי, אז תעני את באופן ישיר, כן. או טוב. שתזכרי דובר כמו כן, נתניהו. כן, אנחנו צריכים לצאת זה, להפסקה, כן. כך אומרים לי בקונטרול, אנחנו רוצים להפסקה אחרונה, מיד אנחנו נחזור כאן, חיכה רבימה, כן. בתל אביב, כן. מיד. חברים יקרים, איך התוכנית אפה למהר, הפסקה האחרונה אלי ציפורי. הנאה, אפה. ואני כן. חייב להתייחס לזה. החבר'ה נפלאים, אני בעד כל כן. מי שבאמת נאבק, ואתה רואה עליהם שהם לא נאבקים כנראה בשביל עצמם, כך לפחות הם אומרים. כן. אבל באנו מכאן, לפני שעה קלה,
הכננו כאן למטה, היכל התרבות, החניון, המסעדות מפוצצות, אין מקום לשבת. אין מקום לשבת, בית הקפה כאן לידי, אין מקום לשבת. הכל מלא, מפוצץ, שלא יספרו סיפורים, וזה יוצא מכאן מתל אביב. זה לא אנשים רעבים ללחם, בואו נשים את הדברים על השולחן. בואו נשים את הדברים על השולחן. אני אגיד לך משהו על העניין הזה, לא לחינם, אתה לא שומע את קולו של רועי כהן, יור לב, בזמן האחרון בנוגע למחאת העצמאים. מחאת העצמאים דאחה, והיא הייתה אותנטית בהתחלה, מפני שהיו בעיות בזרימת הכסף לאנשים. זה נכון. היו הרבה חורים בתוכניות הכלכליות בנוגע לעצמאים, במיוחד עצמאים שפתחו את העסק שלהם רק השנה, או שמתבססים על דוחות 2018 לפי המנגנון של רשות המיסים. החורים האלה נפטרו על ידי האוצר, פחות או יותר. אני מבין שיש דווקא סבירות רצון אצל חלק גדול מעצמאים. אני פוגש עצמאים שאומרים, קיבלתי את הכל לפי הפעימות. נכון שזה לא מה שחשבתי או רציתי ויחלתי לי יותר, אבל קיבלתי. זה הכסף כן מגיע. ואני אומר שוב, לא לחינם, אתה לא שומע את קולם של העצמאים, אתה לא שומע את רועי כהן זועק באולפנים, ויש לזה סיבה. כי פתרו להם את הבעיות. גם אם בצורה, אתה יודע, התוכניות בהתחלה היו מחוררות והן היו מוכרות, והייתה הצדקה למחאה שלהם, בהחלט, אני מצדיק אותם, כי לא נתנו להם פתרון מיידי כמו לסחירים. מצדיק כל מי שיש לו בעיה. נכון, אבל צריך גם להגיד את האמת. קודם כל, אתה רואה את זה, זו הכלכלה. בתי הקפה מפוצצים, זו הכלכלה. עסקים קטנים, זו הכלכלה. אם בתי העסק האלה מפוצצים, סימן שהכלכלה מניעה את עצמה מחדש, לאט לאט, והיא מניעה את עצמה. אם לא, אם הקורונה לא תעיק עלינו, ואם יפתרו את הבעיה הזאת, אני אמריך שהכלכלה תחזור מהר מאוד, די מהר, לבריאות מלאה, בטווח הבינוני, קצר בינוני. אני חייב להגיד לך שכמו שעברתי פה כשהגעתי, וראיתי באיזה מרחק אנשים יושבים, בלי מסכות, אני קצת חושש מהסיפור של הבריאות. אתה צודק, אתה יודע, יש מחיר לזה, אתה רואה את זה דרך אגב בכל העולם, זה נכון שהייתה עלייה בתחלואה, אבל פתיחה היא גוררת גם איזושהי התרופפות במשמעת הבריאותית, והתרופפות גורמת לעלייה בתחלואה, צריך ללכת על זה בזהירות, אבל אני נגד סגרים, אני חושב שהכלכלה צריכה לחיות עם הקורונה, בצל הקורונה, אין מה לעשות, אי אפשר לסגור את המשק, צריך להתחיל לנוע. זה מאוד תלוי, זה מאוד תלוי. איך, מה קצב עליית החולים הקשים והמונשמים. יש פה בעיה, ואנחנו על סף של, כמו שאני ראיתי בכל אופן, הבנתי, יש סכנה אפילו לקריסה פה בסיפור הזה. ואז שיעורי התמותה יכולים להיות בצורה מאוד מאוד דרסטית. אנחנו מצב מאוד מאוד מסוכן עכשיו, והאי שמירה עכשיו על הכללים פה לפחות, כמו שאני ראיתי, היא מאוד מאוד מדאיגה. הסכנה הכי גדולה היא החורף שמתקרב, והשילוב של זה עם הקורונה. אני לא מתרגש מהיללות והיבבות של קריסת מערכת הבריאות. מערכת הבריאות הישראלית טובה. יש לה שפע תקציבים בניגוד למה שמפמפמים לנו בתשקורת. התקציב בריאות הכפיל את עצמו בעשור האחרון. אנשים לא פשוט מכירים את המספרים, אבל כל הזמן אני שומע קריסה, קריסה, קריסה. זה לא קריסה. העסק הכי רווחי הולך להיות החרמון, כל אלה שלא יכולו לצאת לחופשות סקי השנה. אני, אתה יודע, השמיים נפתחים בצורה מינורית בשבוע הבא. אנחנו נראה, התנפלות על דינה מבקשת לשאול. הבקשה לפסול את ראש הרכב של נתניהו, קרי. כן, כן, כן. תעשה לנו סדר. קודם כל, אני חייב לומר שזה לדעתי חשיפה של חיילי, נכון? נכון, נכון. נכון, נכון. בעקבות החשיפה שלו. כך שאולי כדאי שאלי ידבר על זה, כי אתה מכיר את הנושא הזה הכי טוב. תראה, הסיפור הוא כזה, בנה של ראש הרכב השופטים, רבקה פלדמן פרידמן, עבד 6 שנים במשרד מאוד מרכזי, שעורכי הדין שלו ייצגו וליוו את אילן ישוע, הוא עד מפתח. הם למעשה, ראש המשרד, אחד מראשי המשרד, רלי לשם, וגם אייל רוזובסקי, עורך דין מאוד בכיר במשק הישראלי, וחבר במשרד הזה, ליוו את אילן ישוע, ולמעשה הם אלו שהמליצו לו להקליט את כן. כל השיחות. הם ליוו את וואלה ואת אילן ישוע בכל השנים האלו, שהבן עבד 6 שנים. עכשיו, הבן עזב לקראת 2018, ופתע פתאום, רק ב-2019, היא הסירה את המיניויות.
ששאלתי אותה איך זה, למה זה קרה, אז הוא, הבן שלי סיים לעבוד שם, ואני החלטתי, וכנראה, והסרתי את זה מניות. פשוט הזוי. נכון, זה לא... הזוי. עכשיו, קרי אומר שזה חייב להיות שנתיים, זה, אי אפשר לעצור את המניעות פתע פתאום, זה חייב להיות שנתיים של דילי. אני לא מאמין שיקבלו, אבל זה עוד דוגמה להתעוררות שיש לימין בכל ניגודי העניינים של השופטים. יש בעיה, זה בעיה. אני חושב שזה בעיה שאני לא בטוח שצריך לפסול אותה. דיברתי עם הרבה עורכי דין, הם לא חושבים שהיא צריכה לפסול את עצמה, אבל עצם העניין שיעלה רלי לשם, רלי לשם הוא התביעה. עורך הדין רלי לשם הוא התביעה במשפט הזה. שיעלה רלי לשם, שהבן שלה היה שם מתקבל מסטאז' והתקדם 6 שנים, קצת בעיה. זו בעיה. בעיה של מראית עין, לפחות במקרה שלו, אני, אתה יודע, זה כן ניגוד עניינים, השאלה תמיד בניגוד עניינים העוצמה שלו, זה כל העניין. גם העוצמה של ניגודי העניינים במקרה של, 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 של אלוביץ' ונתניהו היא חלשה מאוד, היא מאוד חלשה, אז היא דומה לניגוד עניינים הזה, אם אפשר להשוות את זה, כן? אבל לא על כל ניגוד עניינים צריך לעבור למישור הפלילי. אצל שופטים היא לא עוברת בכלל לשום מישור. הם קובעים מתי הם נכנסים לניגוד עניינים, מתי הם יוצאים לניגוד עניינים, וטוב שהנושא הזה צף על ידי דוקטור קרי, טוב שמדברים על זה, טוב שיודעים מה מסכת ניגודי העניינים. תראה, אני תמיד אומר לעצמי איך בנים של שופטים, ילדים של שופטים משתלבים במשרדי עורכי דין מרכזיים, אתה יודע? זו הדוגמה. זו הדוגמה, אחת הדוגמאות. אני חייב לומר לך שהייתי רוצה להוסיף למה שאלי אומר, בעיני הדברים מאוד חמורים. תראה, נשיאת בית המשפט העליון פרסמה הנחיות ממש עכשיו לגבי מניעויות, איך עושים את רשימת המניעויות. מאוד קשור לכל מה שהיה בתקשורת, לגבי הנושא של שאלו ניגודי עניינים של השופטים וכו', וחלק מהשופטים אנחנו יודעים, היו להם מניעויות, הם הסירו אותם, דנו באותם אנשים ועוד החזירו אותם, כל מיני דברים כאלה הזויים. עכשיו, כשמסתכלים על הרשימה, וזה מה שדוקטור קרי טוען, אפשר לראות דבר מוזר ברשימה של שערכה נשיאת בית המשפט העליון. אפשר לראות שיש נושאים שבהם צריך 5 שנים להמתין, כאשר יש איזשהו קשר ישיר, אוקיי? אבל לעומת זאת, מהמקרה הספציפי הזה, כשבן משפחה עובד באיזשהו משרד עורכי דין, פשוט הורידו את כל תקופת ההמתנה הזו, לאפס, לא לשנתיים, לאפס. זה נראה לא טוב, בוא נגיד את זה ככה. עכשיו, אני אגב אומר, כשאני הסתכלתי על כל הרשימה הזו של המנויות שערכה נשיאת בית המשפט העליון, אני חייב להגיד לך דבר מוזר. אני לא יודע אם אתה יודע, אני לא יודע אם שניכם יודעים, אבל מה אני אספר לכם משהו? ואולי זה יגיד משהו לצופים לגבי מצב מערכת המשפט. בוא נניח, לצורך העניין, שמישהו תובע אותך על 200,000 שקל, בסדר? נניח אני תובע אותך על 200,000 שקל, ואתה פתאום שומע שאני יושב עם השופט בבית קפה. מישהו מספר לך, תקשיב, אילן ישב עם השופט בית קפה, ואילן, אילן תבע אותך. אם זה ישראל זה מובן, אם זה מדינה אחרת. עכשיו, אתה ישר מתלהב, נכון? איפה הסרט? אתה אומר, איפה הסרט? ורואים הסרט וידאו, אותי עם השופט שלך, ואנחנו, כן? יושבים. אתה מגיש בקשה לפסול את השופט. אתה יודע שהשופט בארץ לא חייב לפסול את עצמו במצב הזה? למה? כי הנשיאה חיות קבעה שצריך, לא מספיק קשרי חברות, צריך קשרי חברות הדוקים בשביל לפסול את השופט. ולך תסביר מה זה הדוקים. בדיוק, עכשיו מי מחליט בועז, מי זה קשרי חברות הדוקים? השופטים. כלומר, יוצא מצב שאנחנו בידיים שלהם. הרשנות... ברור. נתנה להם. זה עזוי לגמרי, נכון? דרך אגב, זה אפילו לא קבוע בחוק. זה דברים שקבע חיות עצמה, המציאה אותם. אוקיי? כי יש כלל אתיקה של שופטים שלא מדברים על קשרי חברות הדוקים. עכשיו, השאלה היא גם למה הם עושים את זה, השופטים. בואו רגע נחשוב שנייה. אתה שופט. אתה לא רוצה לשפוט את החברים שלך, אני שואל. אתה יודע איזה כוח זה נותן לך? אני מת להיות חבר שלך אם אתה יכול לשפוט אותי, נכון? ולכן אתה מקבל כוח עצום. זה בדיוק השחיתות. וזה בדיוק הבעיה. והם עוד קובעים מה יהיה פה. אז הנה, אני רואה את זה בספקלריה הזו, של כל הסיפור הזה עם השופטת רבקה פרידמן פלדמן. אני סבור, זו דעתי, אני ראיתי את המכתב של קרי, שאסור היה למנות אותה מלכתחילה, אבל ברור לי גם שלא ידיחו אותה, כי למעשה יש לה בדיוק את אותו תפקיד של יד בנרי, סליחה, מה לעשות, אנחנו יודעים. כן, אני רק חייב להגיד ש... אני רק רוצה לציין שעד המפתח, במקרה,
אילן ישוע הוא זה שהפרקליטות רוצה שהוא יעלה ראשון על דוכן העדים. במקרה, לא, הוא עשו רפלאפ מתוך ה-300 וכמה. כן, הוא הראשון שהיא רוצה. הוא הראשון יצא, כן. מעניין, לא, אולי בגלל א', אילן. לך תדע, ב', יעלה ביבי. כן, כן. טוב, גם ארדניה שם, אז אחרי אליי, יקפיצו, טוב. הם לא מבינים איזה פסטיבל יהיה. אני חייב לספר לכם שעל הנושא של ליד בן-ארי, אני כל הזמן אומר, הפוך בה והפוך בה, דקולה בה, ואנחנו ממשיכים כל הזמן לבדוק. אני אומר, זה לא הסוף, כי אנחנו כל הזמן בודקים את מה שאחרים, לא מדבר עליך, אבל בכלי תקשורת שונים לא רוצים לבדוק. אנחנו בודקים גם בדקות האחרונות, עובדים עוד על זה כל הזמן החבר'ה שלנו. ובטאבה של ליאת ובעלה. איפה, בחירות? לא, ראש העין. חירות זה כבר אוקיי. מנוי וחתום, מה שנקרא. בטאבה, גם שם זה מנוי וחתום, אבל לא מנוי וחתום עם אמירה. בטאבה של ליאת בראש העין, שכולם מדברים שהיא צריכה להסדיר שם חנייה. אני מודיע לכם שהיא צריכה להסדיר שתי חניות, הטאבה פה מול העיניים שלי, לא חנייה אחת, שתי חניות. יש עניין של כופר חנייה וזה, אבל יש עניין אצל אחרים, שאחרים זה מטופל, אצלה. בגלל שיש לה עוד יחידה, אתה מתכוון. אגב, כל אדם יכול להגיד שמה גם ערר על העניין הזה. הסתייגות, פוגע במרקם, בנוף, כל... לא חסר מה לעשות. זה עניינים לפעמים שמתעכבים גם שנתיים, צריך לומר. אבל שוב, ליד בן ארי, שתי חניות את צריכה להסדיר לפי הטאבה, לא אחת. שתי חניות על פי הטאבה שלך. אם את... אין לך את זה, אני אשלח לך. זה בטח תפני אותי, תשלח למשרד המשפטי. אתם אומרים, הכל ככה עובד. פשוט לא יאמן, חברים, יש שם עבירות על גבי עבירות. אדם כזה בכלל לא יכול להגיע למצב הזה בכלל, שהוא צריך להסדיר מה שהוא מבקש בדיעבד. רגע, לפי ה... אין אופציה כזאת. לא, יש באופציה של עבירות בנייה, אבל... לא, אבל לא אם אתה ראש... לא ליאת בן ארי, סליחה, אני לא מסכים. ליאת בן ארי. גם אתה אילן, לא הזמין אותך לדוד. כן. אני אומר, ליאת בן ארי, לא בן אדם רגיל, תקשיב, זה לא אני ואתה. היא לא יכולה בשום אופן להגיע למצב שהיא מבקשת בדיעבד יותר. אני רוצה להזכיר לכם. היו אצלי בתוכנית לפני כמה ימים, בראש העין. ראית? בטח שראיתי. נזה אחר זה תושבים, אחד עם 42. 42 מטר, בית. חדר אחד, בן אדם מבוגר. מבוגר מאוד, חולה. חי לבד. הוא עכשיו אומלס, כי הוא יצא מהבית, כי הם שיגעו אותו. תוך שבוע גמרו את כל הסיפור שלו. צו שיפוט. על איזה 5-6 מטר. נכון. הוא חייב לעצמו כדי לחיות. לא שכירות, מי יגור שם? חפש את עצמו היום, אוקיי? תוך שבוע גמרו את הסיפור הזה. זה פיצול. זו אותה עבירה. היה עוד אחד אחר, אותו סיפור. פיצול. הוא, המחסן שלו, הרחיב אותו טיפה כדי לאפשר לזקן. עיוור, שהוא הדוד שלו, בערוב ימיו, לחיות אצלו בבית כדי לשמור על החיים שלו. לא כסף. לא משהו אחר, לא שכירות, כן, לא ליד כן. בן ארי. מיד ראש העין, בום, טרח. אגב, לא, זה כן. לקח שם יותר זמן הליכים, אבל אגב, היתו רצתה לצאת מהתיק, זה מה שחשפנו ערב הזימון לחקירה, רצתה לצאת, והסבירו לה שם היועצת המשפטית בעירייה, וכולם, ככה על פי מה שהוא סיפר, לא יכולה לצאת. רשומה בטאבו, העבירה גם עלייך. אז ראש העין, יודעים לאכוף יפה מאוד את התושבים שלהם. בוודאי שכן. ואם ליאת בן ארי, חברים, אם ליאת בן ארי לא יוגש נגד כתב אישום, אני לא מאמין שלא יוגש. לא, תקראו לה, זה נאשמת. נאשמת תקראו לה. אם ליאת בן ארי לא יוגש נגדה כתב אישום, אני מודיע לכם שראש העין זה הקדנציה האחרונה של ראש העיר שם. וגם תהיה תביעה ייצוגית, אני בטוח. לא, אבל לא רק בראש העין. כן, נכון. לא רק בראש העין, כל בן אדם. דין אחד לכולם. כן, טוב, חברים. ממש במשפט סיכום, אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי כל הנושא הזה. אנחנו מסיימים כאן את ה... אולפן הפתוח, אילן ציון, תודה רבה. תודה רבה. אילן ציון, תודה רבה. גם לכם חיילי צה"ל, שבת שלום. שתמיד שומרים עלינו, צריך להקפיד בימי חמישי לזכור, לומר לכם תודה רבה, ולפני שבת, שבת נפלאה שתהיה לכל עם ישראל, ורק בשורות טובות, ושהאמת תמיד תנצח. לא שהאמת תנצח, האמת תנצח.